מה יש לי להגיד? איכס, סבבה? איכס. כמה זמן לא הייתי פה? איפה אתם? אני מתגעגעת אליכם. רגע, עזבו שטויות. איך ערכתי עשה? לא משנה. תקשיבו שנייה. מה לא נעשה אנבוקסינג כזה? זה all אנבוקסינג כזה, מצחיק, כיפי, אווירה. בטח שנעשה. ברור שנעשה. חכו פה. שנייה. מילה ראשונה. מסמל. חבר'ה, יש חשש לקומקום חדש, סבבה? יואו. לא נעים. לא. חבר'ה, אתם איתי? מה זה הקומקום המטורף הזה? לא בא לי לראות את החבילה? נו, תראו את האריזה. תגידו לי, מה זה קאסה הזול? אתם מטורפים. זה שיתוף פעולה של סמג, ניירת. לא, תעצרו הכל. יואו. אני לא אחליף אותך לעולם. מה זה? זה יפה הוא! די, מה זה התכשיט המטורף? הדבר היפה הזה, made in Italy, זה שיתוף פעולה של דולצ'ה, אוגה באנה. וואו, נייס. למוצר הבא. לא כל הפוקוס עליך. למוצר הבא, גם של סמג. מדובר במקציף. בחיים לא לי מקציף. ובדרך כלל אני שונאת קצף. אבל משהו קרה לי בחודש האחרון, ואני לא מפסיקה לשתות קפה עם אקסטרה קצף. וואו, איזה יפה הוא. אימא'לה. תראו איזה יפה. זה כאילו מגיע ככה. פה זה הסטארט. הולכת להקציף פה חלב בלי הפסקה. וואו, איזה סטייל. של מכשיר. איזה קפה אני אעשה איתו. פה שמים את החלב. איזה סטייל, איזה מהמם. וואו. עכשיו נעבור אדידס. תקשיבו, זאת נעל שאני קיבלתי עליה כל כך הרבה הודעות, ואני מבינה בצדק. תראו איזו נעל טירוף. אני חולת נעליים, והיא פשוט מושלמת, היא סטייל ברמות. תראו, כולה פרווה. אני נותנת לכם רק דוגמה איך ללבוש אותה. מכנס מחויית שחור ענק, גופייה לבנה בתוך המכנס, ואותן. ותיק שחור בצד. מיטוטים. To the next. shoes. וואו, זאת. אתם רואים אותו? לשרופה עליו. חתיך. בואו נפתח את הקופסה. סטן סמית, אבל לא סטן סמית רגילות. תראו אותה מאחורה. זאת אני שעשיתי רוורס ופגעתי בעמוד. תראו איזו נעל טירוף. אני ממש אוהבת שהלשונית גדולה. עומר סימפסון. To the next. עכשיו, ברשותכם, משהו שאני שמה כל היום, כל הזמן מתאמנת. משתדלת, כן? ואלה נעלי, וואו, איזה גוון מטורף. אלה נעלי קרוספיט. לכל מי שמרים משקלים כבדים ומתאמן בחדר כושר, תראו איזה מטורפות. אז זאת הנעל המושלמת, יש לה סוליה ישרה, ותראו באיזה גוון היא יצאה. וזה מטורף. אם אני לא טועה, יש אותה בדיזינגוף, במלאי מצומצם, אז תלכו. כל מי שמתאמן בחדר כושר, זאת הנעל. תראו את מי השארתי. לא סתם. Y3. זה שיתוף פעולה של אדידס עם מעצב יפני מטורף, שאני לא יודעת את שמו, אני מודה ומתוודה, אני אבדוק את זה אחר כך, אבל כל דבר שהוא מוציא אני אוהבת. תראו אותה. איזה סטייל של נעל. היא כזה עם פלטפורמה יפה. איזה יפה זה יהיה עם שורט. וואו. כולה בת כזה ג'ינסי יפה. לגברים. תראו, בתכלס זאת נעל לגברים. אבל זה מה שאני עושה. אני לוקחת נעליים מהגברים. ואני כאילו גורמת לכולם להאמין שזה של נשים, אבל לא.
לא, זה של גברים. אבל תראו, זה סטייל, אימא'לה. ויש מידות נשים, אז מה זה משנה? וואו, אני הולכת לחוש עליה ברמות. חבר'ה, לא סיימנו. לא סיימנו עם סווג, יש עוד חבילה אחת. אני אפתח אותה. בצנם. אוקיי. מה זה? הדבר היפה הזה. אני בשוק. איזה יפה הוא. איזה יפה זה יהיה במטבח. זה יוצא. תראו את הדיטלס. איזה סטייל. איזה יפה זה. טירוף. טוב, עשיתי קוקו ופיניתי את כל הארגזים. סבבה, תראו איזה יפה זה. שנייה, רגע, חכו. יואו, איזה יפה זה. תראו איזה יפה זה יושב בבית. וואו. באמת, תראו איך זה משתלב במטבח. סטייל. סמג. הפצצתם. טוב, לענייננו. מי שלא מכיר, יש לי עסק. קוראים לו השחר הפקיע. תראו את הקופסה שלנו. זה יפה. זהב, מושלמת. טוב, הגיע אליי הסידור הירוק, שהוא בעיניי הצבע הכי יפה בעולם. יש לי עסק של יודאיקה. פתחתי כדי לקרב כמה שיותר את אלה שהכי רחוקים. ואני יכולה להגיד לכם שאנחנו ברוך השם מצליחים לעשות את זה. כי כל פעם שאנחנו עולים לאוויר, תראו איזה סידור יפה, אנחנו סולד אאוט. שזה מטורף, אני כל כך מעריכה אתכם על זה. כרגע, לפי מה שאני יודעת, יש מלאי באתר. אתם יכולים לעשות באתר, יש לכם אופציה של הטבעה של שם. פה יש לכם את הסימן היכר, שזה להשכים מוקדם בבוקר ולהתפלל. תראו, זה יפה מבפנים, אתם מקבלים סימניה מושלמת. יש פה מלא מלא מסרים של הרב שלי, כבוד הרב ניר בן ארצי. וזה התוכן עניינים. תראו את המסרים. ורגע, יש לי עוד חבילה. אני והודיה עשינו ביחד. וואו, איזה יפה זה. תראו, עשינו ביחד תהילים, וגם באתר יש לנו אופציה של הטבעות שם. אתם לא מבינים על כמה דברים חשבנו, ואיזה ספר מחזק זה. רק פותחים אותו, ויש לכם את המשפטים הכי מחזקים בעולם. ועכשיו נעבור ל-YSL. מי שלא יודעת, יפות שלי, YSL נחתו פה בישראל. אני כבר שנה שנייה איתם, אני מכורה לחברה הזאת, אין איכותית כזאת. מי שלא מכיר את הקונסילרים של YSL, האיפור של YSL, בואו נתחיל מהאיפור. אין איפור כזה. תלכו, תחפשו אותי. אין איפור כזה. קונסילר, שזה המוצר דגל שלהם, קונסילר טוש, הוא מגיע ככה. תראו איזה יפה הוא. ממש כמו שמו. אתם צריכים ללחוץ, ואז יוצא לכם חומר שיש. רגע. סתם, שתבינו, אני אפילו לא מטשטשת את זה עם קרם. שזה יפה. מהיר עיניים כזה. בקיצור, אין קונסילרים כאלה. וואו. חבר'ה, אני מרגישה שהיה פה אנבוקסינג. וואו. כאילו. וואו. תן לכם, יש קצת בלגן בבית. יש טיפה בלגן. אבל היה אנבוקסינג קטלני. יהיו עוד דברים כאלה. כן, זה היה לי כיף, נו מה. טוב, אני אוהבת אתכם מאוד. אני אתחיל לעשות את זה יותר. כן, אני אהבתי את זה דווקא, נהניתי. נדבר.